יש את זה. שחרר. אוקיי, סתם נשמע, שחרר כמה מרה. שחרר כמה מרה. נדח בנזין. בדום בנזין. רואים פה שהאופנוע לא נדלק, לא מניע. מניע ואחר כך זה נכבה, מניע ונכבה. אוקיי, בואו נכבה אותו קצת. נדבר. לא, חוט לרכזים, יש משקל. חוט אוהל, לא, בדון אוהל. טוב, בואו ננסה עוד פעם. אוקיי, עכשיו... עכשיו זה בסדר. הוא עשה את זה כבר איזה לפחות 5 פעמים איתנו. חמש פעמים לפחות תוך יומיים. נדלק ואחר כך נכבה ואחר כך לא יודע מה. בסדר. אוקיי.